בסייעתא דשמיא, יום ראשון, פרשת מטות. וידבר מוישה אל ראשי המטויס לבני ישראל, לאמור זה הדבר אשר ציוו אדוני יומל אל משה, אמרי שישיבתיה לבני ישראל למימר דין פתגמה דפקד אדוני. עכשיו, יש כאן, צריך להבין למה את המצווה הזאת של נדרים הוא אמר דווקא לראשי המטות, וכי הם יותר מיוחסים מכולם. לכן רש"י שואל את זה ואומר, חלק כבוד לנשיאים ללמדם תחילה, ואחר כך לכל בני ישראל. ומניין שאף שאר הדיברות כן? לא רק פה, אלא בכל מקום זה היה כך. תלמוד לומר, וישיבו אליו אהרון וכל הנשיאים בעידה, וידבר משה עליהם, ואחרי כן ניגשו כל בני ישראל. ומה ראה לאומרה כאן? למד שהפרת נדרים, לימד שהפרת נדרים ביחיד מומחה. בא להגיד שראשי המטות נקרא יחיד מומחה, הם יכולים להפר נדרים גם ביוחיד. ואם אין יוחיד מומחה, רק אז צריך לפנות לשלושה הדיוטות. אז מפר בשלושה הדיוטות. או יכול, אומר רש"י, שלא אמר משה פרשה זו, אלא לנשיאים בלבד. וזה לא יכול להיות, כי נאמר כאן זה הדבר. ונאמר בשחותי חוץ, זה הדבר, מה לעלה נאמרה לאהרון ולבניו ולכל בני ישראל, שנאמר דבר אל אהרון, אף זו נאמרה לכולן. ואם כן, למה זה נאמר בצורה הזאת? כדי ללמד אותנו שיחיד מומחה מפר לבד, ואם אין יחיד מומחה, צריכים שלושה הדיוטות כדי להפר נדרים. על הרשי, זה הדבר, משה נתנבא בכה אמר השם כחצות הלילה, והנביאים נתנבאו גם הם בכה אמר השם. אבל נבואת משה היא גדולה יותר, ומה מיוחד בנבואת משה? מוסף עליהם משה שנתנבא בלשון זה הדבר. דבר אחר, זה הדבר מיעוט הוא, לומר שהחכם בלשון התרה ובעל בלשון הפרה, כלשון הכתוב כאן, ואם חלפו, זאת אומרת שהחכם אמר בלשון הפרה והבעל אמר בלשון התרה, אז אין מותר ואין מופר. ממשיכה התורה, איש כי ידויר נדר לאדוני או יהי שובה שבועו לעשר איסור על נפשו לא ייחל דבורוי, ככל היועצה מפיו יעשה, כבר הרי עידר נדר קדם אדוני, או יקיים קיים למסר איסר על נפשי, לה יבטל פתגמי ככל די יפוק מפומי יעבד. אומר רשי, איש כי ידור נדר, האומר הרי עליי קונם שלא אוכל, או שלא אעשה דבר פלוני. יכול, זה נקרא נדר. יכול, אפילו נשבע שיוכל נבילות. אז מה, אז אני קורא עליו ככל היוצא מפיו יעשה? אם אדם נשבע לעבור עבירה, גם אז יש דין שככל היוצא מפיו יעשה? התשובה היא ודאי שלא. תלמוד לומר לאסור איסר, לאסור את המותר, אבל לא להתיר את האסור. לא יחל דברו כמו לא יחלל דברו, לא יעשה דבריו חולין. ומאחידו, עליו השלום, נאמר בשמו שלא יחל דברו אז ככל היוצא מפיו יעשה. אם אדם זוכה לשמור את מוצא פיו, גם לא לדבר מה שאסור וגם לדבר מה שצריך, וגם כמובן אם הוא נדר נדר לקיים או להפר לכל הפחות, אז הדין הוא שככל היוצא מפיו יעשה. כשהוא מברך את מישהו, כשהוא אומר משהו, הקדוש ברוך הוא מתחשב בדבריו עד כדי כך שככל היוצא מפיו יעשה. וזה אנחנו רואים אצל הצדיקים הגדולים, מה שהם אומרים נעשה. איך זה יכול להיות? מה קרה כאן? התשובה היא שומר את פיו. לא יחל דברו, הוא לא חילל את דברו, ממילא ככל היוצא מפיו יעשה. ואישו כי סידו עיר נדר לאדוני ואוסרו איסור בביס אוביו בנעוריו, ואיתתו הרי תידר נדר, נדר קדם אדוני ותיסר איסר בבית אבו ברב יוטה. רשי, בבית אביה, ברשות אביה, ואפילו אינה בביתו, לא משנה, הגיל קובע, לא המיקום שלה.
בנעוריה, ולא קטנה ולא בוגרת. שהקטנה אין נדרה נדר, והבוגרת אינה ברשותו של אביה להפר נדריה. ואיזו היא קטנה, אמרו רבותינו, בת י' א' שנה, ויום אחד נדריה נבדקין. מה זאת אומרת נבדקין? אם ידעה לשם מי נדרה, ולשם מי הקדישה, אז נדרה נדר. ובת י' ב' שנה ויום אחד, אינה כבר צריכה להיבדק. אותו הדבר אצל איש. מגיל י' ב' שנה ויום אחד, בודקים אם הוא יודע לשם מי נדר, ולשם מי הקדיש, אז זה תופס, ואם לא, אז לא. אבל בגיל י' ג' שנה ויום אחד, ודאי שזה תופס. סיפר הנכד של רב חיים קניבסקי, שיום אחד סבא שלו סיפר לו שהוא רצה פעם ללמוד מסכת קידושין בעל פה. למה? שבליל שבת, כשאין אור, הרי לא משתמשים בחשמל בשבת, אז שהוא יוכל ללמוד בעל פה, וגם אם הוא נוסע פעם באוטובוס, והוא כבר התחיל ללמוד את המסכת, וזה כבר, הוא למד יותר מחצי מסכת, אבל אז הוא ראה שזה מפריע לו את הסדרים הקבועים שלו, ולכן הוא הפסיק. אז שאל אותו הנכד, סבא, זה לא היה שאלה של נדר? אחרי שלמדת כבר חצי מסכת. אמר לו הסבא, רב חיים שיהיה בריא, זה לא, זה עוד היה לפני שהגעתי לעונת נדרים. הוא עוד לא היה בן 12. כבר אז זה הפריע לו את הסדורים, ולכן הוא הפסיק באמצע. ושומע אוביו אס נדרו ואסורו אשר אוסרו על נפשו, והחריש לו אוביו, וקומו כל נדוריו וכל איסור אשר אוסרו על נפשו יוקום. וישמע אבוה ית נדרה ואיסרה די אסרת על נפשה וישתוק לה אבוה, ויקומון כל נדרה וכל אסרי די אסרת על נפשה יקומון. אומר רשי, ואם, אין רשי, ואם איני אוביו איסו ביועים שומעוי כל נדוריו ואסוריה אשר אוסרו על נפשו לא יוקום, ואדינו יסלח לו כי איני אוביו איסו. ואם עדי אבו הייתי ביום עד ישמע כל נדרה ועשרה עדי עשרת הנפשה לה יקומונו מן קדם עדינו ישתבק לערי עדי אבו הייתה. רשי, ואם איני אביה אותה, אם מנע אותה מן הנדר, כלומר שהפר לה, הנאה זו איני יודע מה היא. כשהוא אומר, ואם ביום שמוע אישה יעני אותה והיפר, ואומר הנאה זו הפרה. אז זה נקרא שהיני הפר. ופשוטו, לשון מניעה והסרה, וכן ולמה תניעון, וכן שמן ראש, על יני ראשי. וכן וידעתם את תנועתי, את אשר סרתם מעלי תנועתי, סרתם מעלי תנועתי עם א'. בכל אופן, אז אם איני אביה אותה, אז השם יסלח לה. אומר רשי, במה הכתוב מדבר? באישה שנדרה בנזיר. ושמע בעלה והפר לה, והיא לא ידעה. והיא חושבת שעדיין נדר רובץ עליה, ובכל זאת היא עברה על הנדר, ועוברת על נדרה ושותה יין ומתאמה למיתים. זוהי שצריכה סליחה. למה? הרי בעצם לא היה לה כבר את הנדר כי בעלה הפר, נכון, אבל היא התכוונה לעבור עבירה, ואף על פי שהוא מופר, בכל זאת צריכה סליחה. למה? בגלל שהיא לא ידעה שבעלה הפר לה. ואם המופרים צריכים סליחה, קל וחומר לשאינן מופרים, ובעזרת השם בהמשך, נגיד על זה וורט נפלא בעזרת השם מחר או מחרותיים. הלאה. ואם הויויסי יהיה לאיש או נדורא עולהו או אם יבטוס פוסהו אשר אוסרו על נפשו. ואם אהבה תהווה לגבר ונדרה העלה או פירוש סיף ותה די עשרת על נפשה. רשי, ואם היות יהיה לאיש זו ארוסה או אינו אלא נשואה. ומה? ועדיין... רק רגע, ואם היות יהיה לאיש נדרה עליה, אז מה? אז מה כתוב בהמשך אבל? בהמשך כתוב במקרה כזה, ושמע אישה ביום שומו והחריש לה וקמו נדרה. אז בעלה מפר, אבל בעלה מדובר שהיא מן הנישואין או אפילו מן האירוסין. על זה אומר רשי, זו ארוסה, או אינו אלא נשואה. כשהוא אומר, ואם בית אישה נדרה, שזה בהמשך, הרי נשואה אמור, וכאן בארוסה. הוא בא לחלק בה, שאביה ובעלה מפרים נדריה. בארוסה יש לנו דין מיוחד, גם הוא וגם הוא יכולים להפר נדריה. מה הדין הפר האב ולא הפר הבעל, או הפר הבעל ולא הפר האב, הרי זה אינו מופר. ואין צריך לומר אם קיים אחד מהם, שוודאי שאי אפשר שהשני יפר.
הוא נדריה עליה שנדרה בבית אביה, ולא שמע בהן אביה, ולא הופרו, ולא הוקמו. נביאים. יהושע פרק י' ג' פסוקים תתווה ודחף, וייתן מויש משה למטה בני ראובן למשפח אותם, ויהיה משה לשבת עדי בני ראובן לזרע יתון, ויהי להם הגבול מערוער אשר על שפת נחל ארנון, והעיר אשר בתוך הנחל וכל המישור על מי דווה, ואהבה להון תחום המערוער די על כף נחל עדי ארנון, וקרת עדי בגו נחלה וכל מישרה עד מי דווה. הפרק הזה, זאת אומרת ההפטרה הזאת, לומדים אותה פה, כי הרי בפרשה שלנו יש את חלוקת הארץ. חשבון וכל הריה אשר במישור דיוון ובמות בעל ובית בעל מאון, חשבון וכל קרבה די במישרה דיוון, די במישרה דיוון ובמות בעל ובית בעל מאון, ויעצה וקדימות ומיפעת, ויעצה וקדימות ומיפעת, וקרייתיים וסיבמה וצרת השחר בהר העמק, וקרייתיים וסיבמה וצרת השחר בתורה די מישרה, ובית פרעו ובית פאור, ואשדות הפסגה ובית הישימות ובית פאור, ומאשפח מרמתה ובית ישימות. כסובים. תהילים פרקי פסוקים א' עד ו'. להמנצח אל הנחילות מזמור לדוד לשבח על חינגין תושבחת לדוד. הנחילות, רש"י אומר שזה שם של כלי זמר. אמרי האזינה אדוני בינה הגיגי, מאמרי עצית אדוני יתביין ריגוגי. רש"י, אמרי האזינה השם, כשיש בי כוח להתפלל, וכשאין בי כוח להתפלל, בינה הגיגי, הבן הגיון ליבי. כשבן אדם מוציא את המילים החוץ, אז זה מצוין. אבל אם הוא לא מוציא, אז הוא צריך זכויות כדי שהשם יקבל את התפילה שלו בלי שהוא מפרט. כך כתוב בזוהר הקדוש. ממילא דוד המלך מתפלל, אם יש לי כוח להתפלל, אז תשמע את התפילה שלי, ואם לא, אז אני מבקש ממך, בינה הגיגי, תבין את ההגיגים שלי, את המחשבות שלי, את הרצונות שלי, את מה שיש לי בלב. הקשיבה לכל שבעי מלכי ואלוהי, כי אליך את פלל, צאית לכל באותי מלכי ואלוהי, ארום קדמך אצילים. אדוני בוקר תשמע קולי, בוקר ארוך לך ואצפה, אדוני בצפרה תשמע קולי, בצפרה אסדר קדמך ואיסתחי. בבוקר שהוא עת משפט לרשעים, ארוך לך תפילתי ואצפה שתעשה בהם משפט. כי לא אל חפץ רשע אתה, לא יגורך רע, מתול דלה אלה רע אירישע אנט, להיט אותה וימח בישה, לא יגורך, לא יגור אצלך. יש הרבה אנשים שיש להם הרבה כוח, וצערנו הרב יש רשע נמצא אצלם בבית. לא חסוכי להם, אבל מסביבם יש אנשים שמנצלים את זה. כאן אומר דוד המלך, לא כל חפץ רשע אתה, וגם לא יגורך רע, גם לא יגור אצלך רע. לא יתייצבו עוללים לנגד עיניך, סנת כל פועלי אבן, לא יתעתדון מתלעבין כבל עינך, סנית כל עובדי שקר. הוללים משתגעים ומעורבבים. אומר הביאור כאן, אין לרשעים השוטים כוח עמידה לנגד עיניך, כי אתה מרחק אותם, אתה שונא פועלי שקר, והקדוש ברוך הוא יודע מחשבות, וממילא מרחיק ממנו את כל פועלי שקר. משנה מסכת שביעית פרק ת', הפיגם והירבוזין והשוטים, שזה הפקר, והחלגלוגות, כוסבר שבהרים, והקרפס שבנהרות, והגרגר של אפר, כל אלה הם בדרך כלל הפקר, ולכן פטורים מן המעשרות, ונלקחים מכל אדם בשביעית, כי אני לא חושש שמישהו זרע את זה. שאין כיוצא בהם נשמר, רבי יהודה אומר, ספיחי חרדל מותרין, שלא נחשדו עליהם עוברי עבירה. אומר הרב, שלא נחשדו עליהם עוברי עבירה, להביאה מן השמור, ואין הלכה כרבי יהודה. אלא גזרו על כל הספיחין וזהו. אבל אנחנו מקודם דיברנו לגבי הפקר. גם זה אומנם הפקר בדרך כלל, הספיחי חרדל. אבל בזה אנחנו כבר חשדנו, ולכן לא. רבי שמעון אומר, כל הספיחין מותרים חוץ מספיחי כרוב שאין כיוצא בהם בירקות השדה, וחכמים אומרים, כל הספיחין אסורים. וככה ההלכה. עכשיו חוזרים לעניין של ביאור. שלוש ארצות לביאור.
יהודה ועבר הירדן והגליל. עכשיו, אם נניח אני גר במקום מסוים ביהודה ואצלי כבר אין, אז אני צריך לכאורה לעשות את הביאור, אבל לא, מתברר שבקצה ארץ יהודה עוד יש, אז הדין הוא שזה הכל ארץ אחת, וזה נחשב שעדיין יש לחיה בשדה ועדיין לא צריך לבאר. עכשיו, בתוך כל אחד משלושת הארצות האלה יש עוד שלוש ארצות, ושלוש שלוש ארצות לכל אחת ואחת. גליל העליון וגליל התחתון והעמק. זה בתוך הגליל. מכפר חנניה ולמעלן, כל שאינו מגדל שקמין, זה נקרא גליל העליון. ומכפר חנניה ולמתן, יותר למטה, כל שהוא מגדל שקמין, זה נקרא גליל התחתון. ותחום טבריה, זה כבר נקרא העמק, וכל זה קשור לגליל. עכשיו, יהודה, ההר והשפלה והעמק, זה שלושה חלקים ביהודה. ושפלת לוד כשפלת הדרום, וההר שלה כהר המלך. מבית חורון עד הים זה מדינה אחת. ולמה אמרו שלוש ארצות? שיהיו אוכלים בכל אחת ואחת עד שיכלה האחרון שבא. שתדע לך שכל יהודה זה ארץ אחת. ואני יודע שהם מחולק לשלוש ארצות, ובכל זאת, כל זמן שביהודה באחד מהמקומות עדיין יש לחיה בשדה, אתה עדיין לא צריך לחלות את זה מן הבית, לעשות את הביאור. רבי שמעון אומר לו, אמרו שלוש ארצות אלא ביהודה, ושאר כל הארצות כהר המלך, וכל הארצות כאחת לזיתים ולתמרים. אומר הרב, ושאר כל הארצות כהר המלך, שאר כל הארצות שבארץ ישראל אוכלים על ידי הפירות הנמצאים בהר המלך, והוא היה רב הפירות, והאחרון מכל שאר ארצות שבארץ ישראל, אז דווקא ביהודה זה מחולק, אבל השאר הולך לפי הר המלך. אין הלכה כרבי שמעון. משנה ד' אוכלים על המופקר, אבל לא על השמור. זאת אומרת, אם בשדות איפה שמופקר עוד יש, אז אני יכול להמשיך לאכול, לא צריך לבאר. מה הדין אם יש מישהו ששמר ואצלו עוד יש, הוא לקח המון תפוזים מהעצים ושם אצלו במחסן, זה לא נקרא, צריך שיהיה לחיות בשדה. אוכלים על התפיחין ועל הדופרה, אבל לא על הסיטבניות. על התפיחין ועל הדופרה, אומר הרב, זה תפיחים, זה על מה שמשימים העופות בתפיחים. יש לעופות, יש כאלה מקומות שהם מקננים, הם מביאים לשם זרעים. אז מה שיש שם זה עדיין נחשב שיש לחיה בשדה. ועל הדופרה, דופרה זה אילן שעושה פעמיים בשנה פירות, דופרי. אז על זה אני יכול לסמוך. אבל לא על הסיטבניות. סיטבניות זה אלה שלא ראויים לאכילה. אז הם נשארים בשדה, אבל זה לא נקרא. רבי יהודה מתיר כל זמן שביקרו עד שלא יכלה הקיץ. אומר רבי יהודה, מותר לאכול בענבים בגלל הסיטבניות, זה אלה שלא טובים לאכילה, כל זמן שביקרו קודם שיכלה הקיץ. אם הסיטבניות האלה, לפחות את הביקורים שלהם הביאו לפני סוף הקיץ. אבל אין הלכה כרבי יהודה. משנה ה' הכובש שלושה כבשים בחבית אחת. רבי אליעזר אומר, אוכלים על הראשון. מה זאת אומרת? יש לו נניח שלושה כבשים, ירקות מסוגים שונים, ואחד מהם כבר קלה לחיה. אז האם אני צריך את הכל לבאר? כי הרי ברור שזה בעל טעם אחד מהשני. אז הכובש שלושה כבשים בחבית אחת, רבי אליעזר אומר, אוכלים על הראשון. רק כל זמן שהראשון שיתבאר, קיים. ברגע שהראשון שהתבאר כבר לא קיים בשדה, אתה צריך לבאר את הכל, כי כולם ינקו מהטעם. רבי יהושע אומר, אף על האחרון, אני הולך קיצוני לצד השני. רבן גמליאל אומר, כל שקלה מינו מן השדה, יבאר מינו מן החבית. אתה אומר לי, בלוע טעם? טעם בלוע זה נקרא מבואר. זה לא, אני לא מתחשב בזה. אני מתחשב רק במין עצמו. כל אחד שקלה לחיה מן השדה, תבאר אותו. וההלכה כדבריו. רבי שמעון אומר, כל ירק אחד לביאור. אומר הרבינו עובדיה מברטנורה, לא נתנו חכמים שיעור לכל ירק וירק בפני עצמו, אלא אף על פי ששלושתם קלו מן השדה,
הועיל ואיקה שאר ירקות שלא קלו, אוכל על ידי שאר ירקות, וזה כולה עצומה, כאילו, מה, רק בסוף של כל הירקות עושים ביור, כולה עצומה. אבל, וכמובן אין הלכה ככה, עכשיו, אוכלים ברגילה עד שיכלו הסיגריות מבקעת בית נטופה. הרגילה, הכוונה חלגלוגות, עד שיכלו סיגריות רגיליות, שהם נמצאים במקום מסוגר תחת הארץ, מבקעת בית נטופה, שהיא ארץ לחה מאוד, עד שלא יכלו משם, אוכלים ואין צריך ביור. זה סוג מסוים, הלאה. המלקט הסבים לחים, עד שאיבה שם מתוק. מה זה שאיבה שם מתוק? הכוונה הלחלוכית של הגשם. אז מותר לו להמשיך לאכול את זה עד שאיבה שם מתוק, עד שאיבה של החלוכית של הגפן, שאז זה נקרא שקלה לחיה מן השדה. המגבב ביבש, הוא מלקט עיצים יבישים, עשבים יבישים, אז עד מתי זה נקרא שיש לחיה בשדה? התשובה היא עד שתרד רביעה שנייה, שזה חפגים אל מרחשבן, זה זמן הביור. עלי קנים ועלי גפנים עד שישרו מאביהן, שיפלו מהאילן. המגבב ביבש עד שתרד רביעה שנייה. רבי עקיבא אומר בכולם עד שתרד רביעה שנייה מותר ללקט ולאכול ואין הלכה כרבי עקיבא. כי יוצא בו, המזכיר בית לחברו עד הגשמים. עכשיו מכאן המשנה תביא לנו כל מיני דברים שנוגעים לרביעה שנייה, כלומר לחף ג' מרחשבן. אדם מזכיר לחברו בית ואומר לו עד מתי? עד הגשמים. אז עד מתי זה? עד שתרד רביעה שנייה. המודר הנאה מחברו עד הגשמים? עד שתרד רביעה שנייה. עד מתי עניים נכנסים לפרדסות? עד שתרד רביעה שנייה. מכאן והלאה גם הבעל הבית כבר יכול לקחת. זה נקרא שהם כבר לא יבואו יותר. מתי נהנין ושורפין בתבן ובקה של שביעית? מי שתרד רביעה שנייה. כי סתם תבן וקש ראוי לבהמה. אז אסור לקחת את זה לשריפה, כי לא לאוכלה ולא לשריפה. אבל מרביעה שנייה זה כבר לא יבואו. משנחת, מי שהיו לו פירות שביעית והגיע שעת הביאור, אז הדין הוא ככה. מחלק מזון שלוש סעודות לכל אחד ואחד. יש לו 10 ילדים, כל אחד מקבל מזון שלוש סעודות. זה מותר לו לשמור והוא לא צריך להפקיר. יותר מזה צריך להפקיר. ועניים אוכלים אחר הביאור, אבל לא עשירים. עכשיו, הוא יפקיר. למי הוא יפקיר? התשובה היא למי שזה לא היה שלו. אבל מי שזה היה שלו לא יכול לקחת. מי שהיה בעל השדה. דברי רבי יהודה, רבי יוסי אומר, אחד עניים ואחד עשירים אוכלים אחר הביאור, והלכה כרבי יוסי. מי שהיו לו פירות שביעית שנפלו לו בירושה, או שניתנו לו במתנה, וזה נקרא שהוא עשה בזה סחוירו, אז רבי אליעזר אומר, ינתנו לאוכליהם. מה זה לאוכליהם? אומר המשנת אליעזר, מי שרוצה לאוכלן וגם למקבל המתנה ביניהם, אבל לבדו לא יאכל. לעומת זאת חכמים אומרים, אין החוטא נזכר. כמה שאצלו זה נקרא כמו שהוא קנה את זה, זה עבר מיד ליד, אז הדין הוא רק לאוכליהן, ודמיהם התחלקו לכל אדם, אלא ימחרו לאוכליהן, ודמיהם התחלקו לכל אדם. האוכל מאיסת שביעית עד שלא הורמה חלתה, חייב מיטה. ולמה? בגלל שיש כאן בפנים חלה. ואת החלה הזאת, מה הוא עושה כאן? הוא אכל והיא יכולה לבוא לידי שריפה כי היא יתמה אותה. ולכן הדין הוא שחייב מיטה. אומר המשנת אליעזר, האוכל מאיסת שביעית שחייב להפריש חלה, דגם מאיסת שביעית בכלל אריסותיכם, ואם אכל עד שלא הוא מאכל, אתה חייב מיטה בידי שמיים כאוכל טבל, ולא תאמר שפטורה מכיוון שיכולה לבוא לידי שריפה אם תתאמה. שחלת מאה תאונה שריפה, ופירות שביעית לאוכלה ניתנו ולא לשריפה. גמרא מסכת ברכות דף ממבב עמוד א', רבי זיירא חלש. הוא חלה, לא היה לו, לא, הוא לא הרגיש טוב. על לגבי רבי אבאו לבקר אותו. קביל עלי, אם התפח קטינה אחר רכשה, כי אבידנה יום עתה ולרבו נון. רב זיירא היו קוראים לו קטינה, כי הוא היה נמוך, חריך שקי, כי נשרפו לו הרגליים, שהוא ברח, יש בגמרא סיפור שהוא רצה לתת לצדקה לעני, ואני רצה לראות מי זה, ואני פתח את הדלת, אז הוא ברח, ברח, לאן הוא ברח? לתוך תנור לוהט. אז נשרפו לו הרגליים, אז קראו לו קטינה חריך שקי. עכשיו, הוא נהיה עכשיו חולה, בא רבי אבאו ואמר, אם אני אזכה לראות שהוא יבריא, אני עושה סעודה לכל החכמים.
יתפח, ברוך השם, באמת הוא עברי, אבא צעודת לכולו רבונון, אז רבי אבא הוא עשה סעודה. כמעט למשרי, כשבאו להתחיל ליטול ידיים, אמר לי לרב זירה, לישרי לנמר, כבודו יחתוך לנו את הלחם, יעשה המויצי. הוא אמר לי, לא סובר למר, לעד רבי יוחנן דאומר בעל הבית בוצע. אתה לא יודע את ההלכה הזאת? נו, שר עליו, אז רבי אבא הוא עשה את ה... הוא בירך את המויצי. כמעט לברוכי ברכת המזון, אומר לי, נברך לנמר. אז עכשיו בא רבי אבא ולרב זירה, כבודו יברך. אמר לי, לא סובר למר, לעד רבונה דמין בבל. דאומר, בוא יצא המבורך, אתה לא יודע את ההלכה הזאת? אומרת הגמרא, ואי הוא רבי אבא הוא כמן סביר עלי, למה הוא כן הציע לו? כי הדאומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, בעל הבית בוצע, ואורח מברך. בעל הבית בוצע כדי שיבצע בעין יפה, שיעשה פרוסות שמנות, שאנשים יוכלו לאכול, להרגיש נוח. ואורח מברך כדי שיברך לבעל הבית. ומהי הברכה שצריכים לברך את בעל הבית? מהי מבורך? היא רצון שלא יבוש בעל הבית בעולם הזה, ולא ייקלם לעולם הבא. ורבי מוסיף בדברים, ויצלח מאוד בכל נכסיו, ויהיו נכסיו ונכסינו מוצלחים וקרובים לעיר, ואל ישלוט שטן לא במעשה ידיו ולא במעשה ידינו, ואל יזדקק לו לפניו ולא לפנינו שום דבר ירוחת ואווירה ואבון מעטה ועד עולם. ואצל הספרדים מוסיפים עוד דברים, ברכה הרבה יותר ככה, שולחנו, כשולחן אברהם אבינו, ומעדני עולם, ודברים יפים. זוהר, פרשת תרומה, דף קופנון בית עמוד בית. רבי יצחק פתח, ואכלת וסבעת ובירכת את השם אלוקיך וגוימר. כמה זכאין אינו נישראל דקודשא בריך הוא יתראי בהו וקריב לו לגבי מכל העמין. כמה שריהם ישראל שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם וקרב אותם אליו מכל העמים. ובגיניון די ישראל יאיב מזונה וסבא לכל אלמה, ובשביל ישראל הוא נותן מזון וסבא לכל העולם. וילמו לישראל, לא יאיב קודשא בריך הוא מזוינו לאלמה, קדוש ברוך הוא לא היה נותן לחם לעולם. ואשתא די ישראל אינו מגלות על אחת כמה וכמה דנתלי מזויני על חטרין. ועכשיו שישראל הם בגלות על אחת כמה וכמה שהעולם נוטלים מזון בכפליים. בזים נדה אבו ישראל בערה קדישה ונחית לון מזונה מאתר הילה. בעת שהיו ישראל בארץ הקודש היורד להם מזון ממקום גבוה, מקום עליון. ואינון יביחו להקטם ציס להאמין. והם היו נותנים את מה שנשאר להאמין. ואשתה די ישראל אינו בגלות היתפך כי אגב נאחרה. עכשיו שישראל בגלות זה יתפך. ועכשיו מה קורה? משל למלך, דעת כין סעודת הלבני ביתי, כל זימנן דיינון אבדי ראותי, אחלי סעודת האימלכה, כל זמן שהם היו עושים את רצונו, הם אכלו יחד עם המלך. ויהווה לקל ביכולה גרמין למיגרר, ונתנו לכלבים רק ככה את העצמות לאכול. ושייט את בני ביתי לא יאבד ראותה דמלכה, אבל בשעה שבני ביתו לא עושים את רצון המלך, אז מלכה יאיב כל סעודת הלקלבי, את כל הסעודה דווקא הוא נותן לכלבים, וסליק לון גרמי, ונותן להם רק את העצמות. אז עכשיו כביכול בגלות, זה המצב שלנו. כי גב נדע, כל זמן לישראל אבדי ראות הדמריון, כל זמן שישראל עשו רצון השם, על פטורה דמלכה אינו נחלי, וכל סעודת הייתה כאן לון. כן, אז הם אכלו את שולחן המלך, וכל הסעודה מוכנה להם, ואינון מהעוד, חד ודילהון, יאווה יגר מידיעי ותמציס לעובדי עבודה זרה. והם, מהאי שמחה שלהם, נותנים העצמות שהם התמצית לאומות. וכל זימנה די ישראל, לא אבדי ראותה דמריון, אז לי בגלותה והסעודתה לקלבי, והסתה לי קלון תמציס. אז הכלבים אוכלים את העיקר, ואנחנו מקבלים רק את התמצית. ככה יאכלו בני ישראל את לחמם תמי בגויים, דהתמצי דגיא עוליון אחלי, ואי לברא דמלכה דייטיב ומצפה לפטורה דאבדה, אוי ואבוי לבן המלך שמצפה לשולחן העבדים, ומה דהישטר מגו פטורה אי הוא אחיל. דוד מלכה אומר, תערוך לפני שולחן נגד צורריי נשנת בשם ראשי כוסי רוויה, תערוך לפני שולחן דה סעודת דמלכה, נגד צוררה אינון קל בידיעת וידקה מפתורה מצפן לכולה גרמין, ואי הוא יעתיב עם מלכה באיגונה לסעודת הפתורה, והוא יושב עם המלך בעונג הסעודה בשולחן. נשנת בשמן ראשי, דרשת דסעודתה, זה הראש ועיקר הסעודה, לכל משחה ושמנונה ותיקון סעודתה, התייב בקדמיתה לרחימה דמלכה. שכל השמן והשומן ותיקון הסעודה ניתנה בתחילה לאהוב של המלך,
ומה דהישתר לבטר, התייעיב לקל ביולין ונפלחי פתורה. כוסי רוויה, מה לי הקסה כמה יריחימה דמלכת אדיר דלו יצטריך למשאל. הכוס מלא לפני, לפני האהוב של המלך, שלא יצטרך לבקש. אבל על רז הדעה אהבו ישראל תדיר עם שאר המין, ועל סוד זה היו ישראל תמיד עם שאר האומות. הלכה פסוקה רמב"ם מלכות תפילה פרק י' א'. בני הכפר שרצו למכור בית הכנסת שלהם או לבנות בדמיה בית הכנסת אחר, או לקנות בדמיה תיבה או ספר תורה, צריכים להתנות עם הלוקח שלא לעשות אותו לא מרחץ ולא בורסקי, והוא המקום שמאבדים בו את האורות, וגם לא בית התפילה ולא בית המים, שבית המים זה שירותים. ואם ייתנו שבעה טובי העיר במעמד אנשי העיר בשעת מחירה שיהיה הלוקח מותר לעשות בו כל אלו, מותר. וכן אם ייתנו שבעה טובי העיר במעמד אנשי העיר על מותר אדמים שיהיו חולין, הרי הם חולין. וכשלוקחים אדמים ובונים מהם בית הכנסת אחר, או שיקנו מהם תיבה או מטפחות ותיק או חומשין או ספר תורה, השאר יאכלו לין כמו שיתנו ויעשו בהם מה שירצו. אבל זה הכל בתנאי שזה שבעה טובי העיר במעמד אנשי העיר. וכן, אם קיבלו עליהם כל אנשי העיר או רובם, אדם אחד, כל מה שעשה, עשוי. והוא מוכר ונותן לבדו כפי מה שיראה ויתנה, כפי מה שיראה. מוסר מספר חסידים סימן קוף למתת קוף מם קוף מם א'. אם שמעת איש אחד מלמד טעות לתלמידו, לא תאמר טעות אתה אומר, אלא תודיעהו לאחד מקרוביו או לאוהבו, ואל תשפוך דמו. לא יאמר אדם לחברו, ביקש איש פלוני את ביתי לבנו, מפני שמתבייש האחר, וזה מתגאה ונהנה בליבו. מי שעוצר רוחו, ומשפיל עיניו ורוחו מהביט אל נשים, ואינו דובר דברים בתהילים, וסובל כעסו ואינו מתגאה, ועוסק בתורה ובמעשים טובים, לעתיד לבוא יהיה לפנים ממלאכי השרת. עליהם נאמר, כעת יאמר ליעקב ולישראל, מה פעל כל. מי שעבד איבד קונטרס וחומש או כתובים או נביאים, והתחיל לכתוב אחר, וכשנכתב חציו נמצא הראשון, אסור לכתוב בחלק הנשאר דברים אחרים, גם מדברי סופרים, לפי שאז יהיה עיקר החדש, עיקר יהיה החדש, והחומש תפל. וכן אל ישים ספרי תלמוד על ספרי מקרא, וכן אל יחסה את ספרו בקלפים הכתובים בהם לשון לעז או יווני, ומעשה קלפים הכוונה קלף, אור, ומעשה באחד שכיסה חומש שלו באור, שהיה כתוב בו לועזים של דברי הווי, תגרי מלכי אומות, כלומר מלחמות, ובא צדיק וקראו והסירו.